איזה סיפור גבורה של הנסיך וויליאם הבריטי. אללה. איך אני הסמקתי כשקראתי את זה. בא לי לא לאכול עכשיו שבוע. הוא חילץ בת 16 מטביעה באמצעות המסוק של חיל האוויר, אותו הוא מטיס. הנשיא, נקרא את זה בידיעות אחרונות, הנשיא משמש בחיי היום עם טייס וקצין במטוס מסוק חילוץ של חיל האוויר הבריטי. שמאל פורסם כי התקבלה התראה בבסיס של חיל האוויר בצפון ווילס, שם הוא משרת, על שתי אחיות שנסחפו בים בזרם חזק ועלולות לטבוע. היה נראה כי האחות הקטנה בת 13 יצאה לשחות עם גלשן בחוף סילבר ביי, אך נסחפה בזרם. אחותה בת ה-16 קפצה למים בניסיון להצילה, אך גם היא נסחפה. סילבר ביי? זה לא החוף של קרוב רחוק? לא יודע. לא, זה סאמר ביי. יש להם חוף בקרוב רחוק? אני לא ראיתי פרק אחד בחיים. שגם באוסטרליה ולא בבריטניה. כן, בטח, יופי. מה קרה לך? בטח שיש. טוב. סאמר ביי. אולי הציל את הבת של אלף. או... מי זה אלף? אלסה. מקרוב רחוק! אולי את קרלי או את בובי. יכול להיות. לסבו. כנראה. בקיצור... אולי את רו. אולי רו, נסחפה עם הזרם. הוא זעק המסוק מהבסיס הסמוך שאותו הטיס הנסיך. לטענת חיל האוויר הוא הגיע למקום תוך 38 שניות בלבד, במה שכונה אחת מפעילויות החילוץ המהירות והזריזות שניהלנו אי פעם. אחת מפעילויות הישבתי ועוננתי בחיל האוויר 200 שעות, וטוב שהגיע איזה קריאה על מישהי שטובעת, כי אחרת לא הייתי זוכה להטיס את המסוק הזה בחיים שלי. ממתי? נה? מפקד חיל האוויר בתחקיר. לא, ממתי? ממתי כשאיזה... מה זאת אומרת? כשזה אחת טובעת, קוראים לחיל האוויר. קוראים לחיל האוויר, הוא בא, המסוק של הנסיך חג מעליה. למה אתה מתאר את זה כאילו זה בסדר? הפרמדיק הרי הריסון השתלשל ממנו בחבל והעלה את הנערה המוטשת למסוק, תוך כדי שהרי מייצב אותו, וויליאם, סליחה, מייצב אותו מעל הזה. אומרים, הצלחנו להגיע שנייה לפני שהיא טבעה והצלנו את חייה. היא אומרת, הייתי בטוחה שזה הסוף שלי. מה זאת אומרת? מה זה ממתי? אם מחר איזה כלומית כלומובסקי, איזה נובדי אחת, תטבע בחוף אקדיה. כן. בחוף הילטון. נו. בחוף הילטון גם באמת אין מי שיציל אותה. שיהיה לה בהצלחה. יביאו מסוק של חיל האוויר? שהיא הוציא אותה מהמים? שתגעת? אם היא נסחפת פנימה ויש בה אזור מסוקים של חיל האוויר, סליחה, מסוקים של חיל האוויר כל שני וחמישים מחלצים כל מיני מטיילים כאלה שנתקעים על צוקים בגולן, אז טובים בים הם לא יכולים להציל? זה לא אותו דבר. מה, זה שירות של החברה להגנת הטבע? זה מה שירות. כל יומיים הם מעלים כיתות של חרדים שנתקעו שם כי יצאו, אתה יודע, מיובשים ותקועים על איזה זיז של סלע שחשבו שיכולו לטפס. זה מה שוויליאם הטייס המהולל עושה, מחבא האש, הולך להוריד חתול מהעץ? זה מה שוויליאם עושה? סליחה רגע. תוך 38 שניות, כי באמת היית עסוק כנראה מוצף בעבודה עד מעל הראש. אמרת, טוב, נו, אם ככה אני אזרוק הכל, ותוך 38 דקות, שניות, אלך ואציל את כלומית. רגע. המסכנה. כלומית הטובה. ביתם של אלף ואלזה. אלף ולורה. אלזה. בסאמר ביי. רו. שזה באוסטרליה בכלל. נכון. ונגיד שכבודו, טייס בחיל האוויר הישראלי, המלכותי, whatever. אתה יושב לך בחורים, יושב לך במועדון שלך של הטייסים, רואה טלוויזיה, משחק קצת, לא יודע מה, שש בשים החברים. חשבתי משחק קצת ביעלום שיש לי בין הרגליים. ומגיעה הקריאה, קדימה, נערה טובה, את בזרם, אתה אומר, אני? בדיוק. לא, אתה רץ. סליחה, אין איזה... חסקה? פרח טייס, איזה הליקופטר שאפשר להרים באוויר שילך להוציא אותי. אתה ההליקופטר. אני? שאני גם נסיך. גם טייס, אני צריך ללכת להציל ילדה, מה זה? לא היה, הציל. חיתות כבוד. היא מגניב לה מאוד, אתה יודע, שבא נסיך. עכשיו נסיך יורד מהשמיים להציל אותך, זה הכי אגדה המודרנית. גם מסכנה לא תתחתן בחיים שלה. למה? כי לא יהיה שום גבר שיוכל להתחרות במה שהוא עשה. זהו, הוא עכשיו, אתה יודע. הכתים אותה. הטביע אצלה בראש, טבע אצלה בראש דימוי גברי שאף אחד אף פעם לא יוכל להתחרות. היא אוהבת אותו עכשיו יותר מן את אבא שלה. כל איזה ג'ו, איזה מייקל שיוציא אותה לדינר באיזה בר. כן.
היא תיזכר בנסיך שירד מהשמיים למשוך אותה עם החבל. קודם כל, מעטה והלאה, הבחורה הזו טובעת סדרתית. זאת אומרת, אין הליכה לים שבה היא לא מכניסה אבנים לכיסים וצועדת פנימה בשביל לראות. אם יבוא עוד פעם, וויל ימוש, תוך 38 שניות מרוב שהיה עסוק, ויציל אותה. זה נכון, זה נכון. טוב, ומעבר באמת, לזה גבר לא יהיה שם. טוב שאתה... כאילו לא אמון על תפקידי הצלת הציבור. מה אני אגיד לך? טוב, הציבור טוב לו שלא אתה צריך לקבל את ההחלטות המוסריות. וחבל שאתה לא זה שמקבל את ההחלטות המוסריות. רע לו לציבור שאין לו אותך שתקבל החלטות מוסריות. אם אני הייתי טייס, הייתי קופץ מציל כל אחד. ברור. מה? זה לא פעם בשנה שהוא מציל חיים, אתה ידעת את זה? בטח באפגניסטן, לא? איפה הוא היה? הוא היה כזה... בנובמבר הוא הטיס מסוק חילוץ שהציל את חייהם של שני מלאכים רוסים שספינת המסע שלהם טבעה ליד אנגליה. וואלה. כל הכבוד לו. זה מוקדש לבחורה שטבעה. אני אפרט נקחו לעמור חפקי את הרוח עם מרחיקה לב.